דיבורים על הפסקת אש אתמול בלילה. בג'יהאד האיסלאמי בחרו לעשות טעות קשה מול ישראל. מטח משמעותי שוגר לעבר ישראל מהדרום ועד למרכז. ניסיון של הג'יהאד שוב להגיד את המילה האחרונה בסבב, אבל הצמרת הישראלית היו תוכניות אחרות, וניתן האור הירוק לעוד חיסול משמעותי בלב עזה. מי ששהה בבית הזה שהופצץ בידי חיל האוויר הוא עלי חסן רעלי, ראש מערך הרקטות של הג'יהאד האיסלאמי, האיש שהורה 6 שעות קודם לכן על שיגור המטח לישראל ושילם במזומן, כשלצידו בחדר השינה עוד 2 מחבלים פעילי הג'יהאד. החיסול המוצלח הזה בלילה מתורגם לבוקר שקט בישראל, שילוב של ההלם בג'יהאד מחיסולו של עוד בכיר, וגם תוצאה של ציד ישראלי אפקטיבי יחסית, שכלי טיס חגים מעל הרצועה ללא הפסקה ופוגעים במשגרי רקטות, וגם מנצלים את השעות אולי האחרונות של המבצע להשמיד אמצעי לחימה מתחת לאדמה. כאן למשל פגיעות מדויקות באמצעי לחימה, ככל הנראה גם רקטות, לכן הפיצוצים העזים שאתם רואים בצילומים מהאוויר, וכך זה נמשך לאורך כל היום. בצהריים מגיע שוב מידע מדויק, הפעם על מיקומו של סגן מפקד המערך הרקטי, אחמד אבו דקה, כלי טיס חמוש משוגר, כאן לעבר דירת המסתור שלו, וגם הוא מסוכן. כבר אמרתי, כל מי שבא לפגוע בנו דמו בראשו, וגם דמו בראשו של מחליפו. אנחנו בעיצומה של המערכה, הן בהתקפה והן בהגנה. מאחוריי מערך קלע דוד עם המפקדים והמפקדות, והמערכת הזאת סיכלה בהצלחה, הרתה בהצלחה, רקטה מעל גוש דן. אנחנו נמשיך לפעול בהגנה ובהתקפה עד לסיום המערכה. בג'יהאד עושים מאמץ להמשיך לשגר, אבל ניכר שיש שם קושי משמעותי. גם הפגיעה האפקטיבית במנהיגי הארגון, בפרט מפקדי מערך הירי בשורה של תקיפות כירורגיות מדויקות, וגם הלחץ הבלתי פוסק מן האוויר. אבל בישראל מעריכים שיש עוד לא מעט רקטות בצד השני, לכן ממשיכים לנסות לצוד אותן. לכן גם נדרשת כוננות בשעות האלה עד שתוכרז, אם תוכרז, הפסקת אש רשמית.